אבא, אמא, אני כל כך דואג. אני בכלל לא מבין את שפת העברית. איך אוכל להסתדר? ואמא, איך יהיו לי חברות? האם אוהב את האוכל הישראלי? אתם יודעים ילדים שגם לי יש דאגות. עזבתי עבודה, צריך לחפש דירה, אבל אנחנו מלאי תקווה. יש לנו ביג זכות להיות בישראל. אנו נגור בירושלים ובית בעזרת השם אני בטוחה שהכל יסתדר. Thank you.